ברוכים הבאים לאינובילד, חדשנות בבנייה, עם ספיר טובול ודרורי גורדון. שלום לכולם וברוכים הבאים לעוד פרק של אינובילד, חדשנות בבנייה, הפודקאסט שבו אנחנו חוקרים את החיבור בין טכנולוגיה, חדשנות ויזמות בעולם הבנייה. אני ספיר טובול, ביחד איתי כאן דרורי גורדון. שלום לכולם, שלום ספיר. היום אנחנו מארחים את חלי וסרמן, מנכ"לית ומייסדת שותפה של בימאץ', המציעה פתרון מבוסס בינה מלאכותית, המנגישה לצוותי הפרויקט את המידע בקונטקסט של מה שהם רוצים לעשות. שלום חלי, ברוכה הבאה. תודה רבה. חלי, ברוכה הבאה. תודה. לפני שתסביר לנו מה זה בימאץ' ואיזה מאץ' אתם עושים בין מה למה, בואו נתחיל קצת על עצמך, תני לנו רקע על מה מביא אותך היום לתפקיד הנוכחי. שמי חלי וסרמן, כמו שאמרת, מנכ"לית, מייסדת שותפה בבימאץ', בעלת תואר ראשון, תואר שני באדריכלות ועיצוב אורבני. עבדתי כ-20 שנה בתחום, בכל מיני תחנות, בעולם התכנון, בנייה, יזמות, ניהול וכדומה. עבדתי במשרדים ודבילים, תכננתי מבנים ציבוריים, טבעות, הייתי בעלת סטודיו עצמאי, Space Lab, ו-2019 נפל האסימון שהכאב המהותי היום בתעשייה שלנו הוא באמת מבנים שהופכים להיות מאוד מאוד מורכבים, והכלים שצריכים לעזור לנו זה כלים של טכנולוגיים. ואז עברתי למעשה עם כל הכאב של האהבה של תכנונים, עברתי לעולם הפיתוח תוכנה. מגניב, ובואו נחזור אולי שנייה צעד אחורה. לימודים, מה למדת בדיוק ואיפה עשית את זה? למדתי אדריכלות ועיצוב אורבני, תואר ראשון בארץ, באוניברסיטת תל אביב ובסדנה, ואז השלמתי את התואר השני בגרמניה, באוניברסיטה של הבאוהאוז, בדסו, שזה היה קורס בינלאומי, מיטב המרצים באירופה שפותחים לך את הראש באמת, מה זה העולם הבנוי, איזה השפעות יש לו, איך אפשר למעשה לגרום לדברים, להתרחשויות, לאיבנטים בתוך העיר, ואיך זה משפיע על הבן אדם, ואז למעשה עשיתי תזה, שלקחתי את כל המחשבות והרעיונות הכי פרועים לתוך העולם, לתוך המקצוע שלי, וזה עשה לי את החיבור למעשה האישי בתוך הענף הכל כך גדול. ומה קרה ב-2019 אמרת? עשית פה איזשהו סוויץ' בתפקיד או בכיוון שעד עכשיו עבדת. מה הוביל אותך קודם כל לשיפט הזה? האם זה קשור להתקדמות של הטכנולוגיה שקשורה לבים, או משהו פנימי בתוך עצמך שהרגשת שזה השלב? זה היה כאילו באופן מקביל, כי זה באמת היו השנים שאומנם הבים כבר קיים מעל 20 שנה, 30 שנה, וזה היה באמת ההתעוררות והחדירה של ההבנה של הצורך שלו לתוך העשייה בתחום, אבל מעבר לזה, גם ברמה האישית, הרגשתי שהאינפוט שלי הוא יהיה הרבה יותר חזק אם אני אעשה משהו הרבה יותר גדול. זאת אומרת, ישפיע על התעשייה מבפנים, ברמת ההבנה, ברמת המידע. לתכנן מבנים, לתכנן אזורים, לתכנן כל דבר, כאילו ברמה הבנויה, זה מאוד מספק, זה מאוד מאתגר גם. ולכן הכלים שצריכים לעזר בהם זה כלים טכנולוגיים. כן, אפשר לראות את זה ככה. כל פרויקט בנייה הוא מוצר שאתה ממציא מחדש. אין חזרתיות, אין איזשהו ייצור סדרתי של מבנה. גם בשכונות מגורים שלמות, כל מבנה יש לו איזושהי ייחודיות שלו באזורים מסוימים. לרוב באזורי הקרקע, הקומות הראשונות, לפני שעולים לקומות חזרתיות. וזה נכון. זה נקודה ממש טובה. טכנולוגי וגם סקיילבילי, כדי להיות יותר יעיל עם המידע. נכון. זו הבנה מדהימה לדעתי, עוד בתקופה כל כך מוקדמת בעולמות הניהול מידע בבנייה במדינת ישראל. אז זה ממש הבלנס הזה בין המבנה או המפעל או המתקן שהוא ייחודי, הוא יוניקי, ויש מידע שהוא ספציפי לדבר הזה, לבין מידע שהוא באמת של הארגון, של הבן אדם, של הידע המצטבר שעובר מפרויקט לפרויקט, ואיך משמרים ולמעשה עושים דיגיטציה גם לדבר הזה, ואיך משתמשים בזה בתוך הקונטקסט המשתנה. זה בהחלט מעניין. באיזה שנה הקמת את החברה, חומרים?
ב-22 התחלנו לעבוד, למעשה ב-2019 הקמתי את החברה, לקח לי משהו כמו 3 שנים לעשות, ממש היה תהליך מאוד ארוך של הבנה מה הכאב, איפה זה פוגש אותי, מה השינוי שאני צריכה להביא לעולם. זה נשמע גדול לרגע. דרמטי. כן, אבל זה לא נוסח ככה באותו רגע, אבל זה באמת, הייתי צריכה להבין מה באמת מספיק גדול כדי לעשות שינוי כזה, זאת אומרת, שיעשה את השינוי. הרבה פעמים צריך לעשות איזשהו דברים. מחקר, כן, זה עושים מחקר של קודם כל להבין מה הבעיות שכואבות, כמה כסף נזרק לפח במקומות האלו, איך אפשר לייעל דברים, והתהליך הזה לוקח לפעמים המון זמן, שאתה נפגש עם הרבה אנשים שונים, כל אחד יש לו את הכאב האישי שלו, וזה יכול לזרוק אותך פתאום לכיוונים אחרים, ואתה צריך להבין מה המשותף לכמה שיותר אנשים, שגם מושך בי משהו כזה פנימי, וללכת לזה, ואני מניח שזה התהליך שעבר. נכון, נכון. ניסיון ותהיה, הרבה שיחות, הרבה מוקאפים, הרבה אתרים שעלו לאוויר וניסו ולהכניס משתמשים ולראות כאילו איפה זה פוגש אותם, ובאמת האם זה כאב מספיק חזק. הרבה דברים נזרקו לפח, ממש. עד שב-22 הייתה ההשקעה הראשונה בחברה על ידי חברת שפיר, תעשייה והנדסה, וזה אפשר לי להכניס את אלי, השותף שלי, שהיה למעשה כבר שותף לחיים ושותף לזה, ולכן הוא היה דחף גם להקמת החברה כבר מ-2019, ולהכניס ולייצר את הצוות המפתחים הגדול יותר. אני אגיד רק שמה שייחודי פה, שיש להם בעצם משקיע שהוא אסטרטגי, כי זה לא משקיע רגיל ששם את הכסף ומנסה ליצור חיבורים, זה משקיע שמגיע מעולמות הבנייה, ויכול בעצם גם לחבר לפרויקטים ולעזור לעצב את המוצר ולהכווין אותו לכיוון הנכון. נכון. נכון, נכון, וזה היופי, אני חושבת, גם בתעשייה שהיא מסורתית וכבדה, וקשה להיכנס אליה ולשנות מהלכים של ספינות, זה הרבה יותר קשה מאשר לשנות את המפרסית של סטארט-אפ, אבל יחד עם זה, יש בחברות האלה את האנשים, מה שנקרא צ'מפיונס, והם יודעים, או מנהלי החדשנות, והם יודעים להכניס ברוב המקרים לתוך הפרויקטים הרלוונטיים. ואז למעשה הפתרון שלנו ממש ירד מעולם הניסיונות והמוקאפים והתהיות לעולם המעשה, והתחלנו לבנות מוצר שהוא בהתחלה היה סאסי, מוצר מקוון עם בקאנד וכדומה, ואז הכנסנו את הפיתוח של הבינה מלאכותית, זה היה a big change. זה כבר עשה את הקסם, ואנחנו רואים את הקסם שקורה, וזה מליב אותנו כל יום מחדש, כל בוקר מחדש. אז נראה לי זו נקודה מצוינת לדבר קצת על בימץ'. תני כמה מילים מה אתם עושים, איפה החברה נמצאת היום. אז כמו שדרורי הציג בהתחלה, בימץ' זה מערכת מבוססת בינה מלאכותית שמאפשרת לכל צוותי הפרויקט, מנהלי הפרויקט, מהנדסי שטח, מהנדסים אזרחיים, להגיע למידע שהם צריכים, בקונטקסט של מה שהם צריכים לעשות. זה נשמע גדול, זה נשמע רחב, אבל מה זה אומר הלכה למעשה? אבל נתחיל אולי קודם בתיאור הכאב. הכאב שעולמות תשתיות הבנייה והבנייה, זה במה שנקרא ביג דאטה. מידע שהוא לא זמין, הוא לא מעודכן, הוא לא נגיש, הוא רזה מדי, הוא לא אמיתי, הוא אפילו שגוי, אוקיי? ובתוך הפרויקט עצמו. ולמה זה קורה, הביג דאטה? לא בגלל שאנחנו לא מספיק טובים בתור אנשי מקצוע שעובדים כבר עשרות שנים והידע יושב לנו בראש, אלא כי הסקטור שלנו עובד בסילוז. אוקיי? זה אומר שכל ארגון יש לו את הידע שלו, וכל מסמך מנהל את המידע בפורמט שלו, סקייג'ול, לוח זמנים בנוי בצורה מסוימת, ודרישות מפרטים בנויים בצורה אחרת, בצורה סיפורית, בשפה משפטית, בשפה כזאת או אחרת, וכל מהנדס בכל דיסציפלינה,
עובד בתוך הקונטקסט שהוא רגיל לעבוד עליו, אבל בסופו של יום שצריך להוציא לוח זמנים, או לבדוק עמידה בדרישות המזמין, צריך לאחד את כל המידע, צריך לראות איך זה עובד ביחד. עכשיו, עצם זה שהיום הכל מתנהל בצורה כזאת מבוזרת, מה שנקרא, זה גורם להרבה כאבים גם ברמת הזמן וגם ברמת הכסף. הכאב הזה של המידע השגוי או הלא מותאם בין כל הגורמים, פוגש את הפרויקט בשתי נקודות על ציר הזמן. אחד בזמן התכנון, והשני בזמן הביצוע וההחזקה. בזמן התכנון, מהנדסים כדי לתכנן כמו שצריך, צריכים לפתוח עשרות מסמכים, לראות מה הדרישות ומה הוורז'נינג, ואם נכתב ככה וזה מה שהוזמן, וזה מה שבוצע בסוף, לא בוצע, סליחה, וזה מה ששונה, ועל כל פריט במבנה, שפרויקט רגיל יש עשרות, אם לא מאות אלפי פריטים שמרכיבים אותו, אוקיי? אף אחד לא קורא את המסמכים האלה. בואו נהיה אמיתיים, הם יושבים בחדר או בחדר הארכיון של מישהו. במקרה הטוב הם יושבים איפשהו במחשב, במקרה השכיח נמצאים באיזשהו קלסר או בחדר ארונות. מאובק. זה מצד אחד, ולכן כדי לתכנן כמו שצריך, המהנדסים מבזבזים 20, זה מחקר אוטודסק, 20% מזמן העבודה שלהם כל יום נזרק על חיפוש מידע. דבר נוסף, התקציב כתוצאה מעבודות חוזרות ונשנות שקורות באתר כתוצאה ממידע לקוי, מגיע ל-14%. מתקציב הפרויקט, שזה אומר המון המון כסף, ומעבר לזה תחשבו על כל ההוצאות המשפטיות, כל התביעות, כן הזמנתי, לא הזמנתי, זה היה כתוב, זה לא היה כתוב, חתמתי על זה, לא חתמתי במכרז. הדברים האלה יש להם השלכות שמתגלגלות לקבלנים, קבלני משנה, יזמים וכדומה. ולכן B-Match עושה חיבור, עושה את המאץ' בין המסמכים המשפטיים, בלי מחאות כפולות, זה למעשה כל הדרישות וכל מה שהפרויקט מחויב לעמוד בו פרויקטלית וארגונית גם, והפרויקט ההנדסי של המהנדסים עצמם, המודל התלת-מימדי היום בבים. זה BIM Match. ה-BIM, מודל הפרויקט, ה-Real Time Digital Twin של הפרויקט, עם המאצ'ינג של כל המידע שחיצוני אליו. ומה שאנחנו רוצים, ומה שהמערכת נותנת, היא למעשה פלט למה שצריך לעשות. לעמוד בזמנים, לעמוד בתקינה, כל מה שמעניין את המשתמש. אז בסופו של דבר, המערכת שלכם, כמו שאת אומרת, יושבת גם על השלב של הפרי-קונסטרקשן וה-קונסטרקשן, לוקחת את המידע הזה שיכול להיות בפורמטים שונים, שאת אומרת, כמו שאת אומרת, יש בדאטה כזה, שלפעמים יש בעיות גם בדאטה עצמו, ומכניסה את זה למודל התלת-מימד, לצורך העניין ברמת האלמנט, או ברמת הקומה, או באיזה רמה שרלוונטית לאותו מידע. נכון, נכון. עכשיו, ברמת האלמנט זה מאוד מורכב, כי אם אנחנו מסתכלים על פרויקטים שהם תשתיות, אז רוב האלמנטים הם סיסטם אלמנט. זאת אומרת, אלמנט שמחובר לאלמנט שמחובר לאלמנט, זאת אומרת, ואלב שמחובר לפייפ שיושב על פלטפורמה מסוימת, ואם יש דרישה לוואלב, אבל היא לא מופיעה כדרישה לפייפ, לדוגמה, ואנחנו מבינים שיש dependencies, בסופו של דבר יבדקו גם שהפייפ עומד בלחצים, עומד בתקנים מסוימים ובחומרים מסוימים, אז אנחנו צריכים להנגיש את המידע גם למתכנני הצנרת. אז יש פה הרבה עומק של הבנה הנדסית, שצריך להזין וללמד את המודלים, כדי שיתנו את התוצאות הנכונות. מי המשתמש קצה? יש לנו משתמשים שהם חברות יזמות ביצוע, owner operators, שהם יש להם value מאוד משמעותי שהם יכולים לקבל מהמערכת, וזה יכול להיות גם הקונטרקטורס עצמו. שזה עשה לי אסוציאציה לאיזשהו בעל תפקיד שהמערכת הזאת יכולה לעזור לו, מתאם מערכות. כמה. מתאמי מערכות. יש חשיבות מאוד גבוהה לזה שהם ידעו את ההנדסה, ויבינו את ההנדסה מאחורי השינויים שהם רוצים לעשות או מציעים לעשות.
בהסבר הכי פשוט, תיקח איזושהי תעלת מיזוג אוויר, שיועץ המיזוג אוויר תכנן אותה בחתך מסוים, כדי שהיא תעמוד בספיקות, תוכל להתמודד עם ספיקות מסוימות, ופתאום נדרש להקטין אותה, או להגדיל אותה, כדי שתעבור באזורים מסוימים, או תחפה על מערכות אחרות שיוכלו לעבור מתחתיה או מעליה, אתה צריך לשמור על חתך בגודל מסוים, כדי לשמור על הספיקות. ואם אותו מתאם מערכות לא יודע את זה, ובימט יודעים להגיד, תראה, אם אתה רוצה לעשות שינוי, אתה צריך לעמוד באיזשהו דרישות הנדסיות שהן כאלה וכאלה, זה באמת... בדיוק. זה המון חיסכון בזמן של אותו מתאם מערכות, לבדוק את זה, כי הוא לא מהנדס. אז האם זה כתוב בתקנים, האם זה כתוב בדרישות הפרויקט, זאת אומרת, זה כתוב איפשהו. והיכולת שאותו מהנדס ילחץ על אותה תעלה במודל הדיגיטלי, הטווין דיגיטל טווין, ויראה את הגבולות שהוא יכול לשחק בהם, מה גודל התעלה, מה חומר התעלה וכדומה, זה הופך את החיים שלו להרבה יותר קלים. הוא לא צריך לחפש, הוא לא צריך לשאול, הוא לא צריך לנחש. תני לנו קצת רקע איפה החברה עומדת היום, כלומר, מבחינת צוות גיוס, האם אתם מגייסים, לא מגייסים, צוות, מגייסים אנשים, לא מגייסים? אז אנחנו חברה שנמצאת בשלב הסיד. אנחנו היום 10 אנשים, 80% מפתחים, back-end, front-end, AI, machine learning engineer, חלק מהצוות הפיתוח יושב בהודו, הבינה מלאכותית יושבת בארץ, אלי אחראי הוא מנהל הפרודקט, ואני על המנכ"לות והביזנס. בתכלס, כמו שסיפרתי לכם מקודם, אנחנו חברה קטנה יחסית וצעירה, אנחנו כמובן מגייסים, מחפשים גם VCs וגם בעיקר Strategic Partners בארצות הברית, וגם בארץ. השוק יעד שלכם ארצות הברית? השוק יעד שלנו הוא ארצות הברית, כן. יש לנו כבר חיבורים ועבודות עם חברות מובילות בישראל. הסיבה שאנחנו עובדים באמת עם ישראל, כי זה באמת שוק שאנחנו מבינים מאוד מאוד טוב. יש לנו כבר חיבורים לחברות מובילות, ובאמת כל חברה, תחשב כל פרויקט, הצוותים הם מאוד מאוד גדולים. אז למעשה יש פרויקט, עשינו פרויקט פיילוט מטרו, אוקיי? עם נטה, אז נטה עובדת עם WSP, ועובדת עם אמליד, וחברות הנדסה וייעוץ אחרות, וזה עוזר לנו למעשה לגדול גם החוצה. לפני שהתחלנו, דיברנו קצת על חשיבות של אופי של עובדים שמגיעים לארגון. אז כשאת מגייסת עובד לארגון שלך, מה חשוב לך בפרופיל של אותו מועמד? נקודה מעניינת. אז קודם כל, ניסיון. אנחנו מחפשים באמת אנשים ספציפית סביב הבינה מלאכותית, Machine Learning, הנדסה אזרחית, שבאים כבר יש להם את החיבור של התחום הזה. ברמה האישית, ומה שדיברנו לפני כן, אז מאוד חשוב לנו שזה יהיה בן אדם שכיף לעבוד איתו, problem solver, team collaborator, בן אדם שרוצה לגדול, בן אדם שבגדול באמת אנחנו מרגישים כמו משפחה, גם עם הצוות בארץ וגם עם הצוות מחול. אני מניחה שכל חברה אומרת את זה. זה סופר חשוב, נקרא לזה האופטימיות. בסוף סטארט-אפ יש לו מיליון סיבות למה לא להיות אופטימי, כי אתה מקבל הרבה פעמים מפה ומפה, ויכול להיות רצף של ימים כזה לא מוצלחים, וצריך שידעו להרים אחד את השני, אז גם אופי שבן אדם מבחינת איך הוא משרה לשאר האנשים בצוות, זה משהו שהוא חשוב, ולפעמים לא שמים לב לזה. נכון, וזה מתחיל בעצמך. אתה קודם צריך לנהל את הסיכונים האלה, ובאמת את הדרך החתחתים הזאת, והלונה פארק הזה של ה-ups and downs, ויום אחד זה באמת הכל נפתח, ויום אחד אין סיכוי מול הדבר. אז זה בן אדם שיודע להכיל את זה, להסתכל באמת מעבר לדבר, ולראות את החשיבות של מה שאנחנו עושים. וזה מה שמחזיק אותנו קדימה בתכלס, כן. מה הפוקוס של החברה עכשיו? לאן אתם מכוונים מבחינת טכנולוגית, מבחינת
פיתוח מוצר בזמן הקרוב, לקוחות, דברים כאלה? אז אנחנו ממשיכים ממש בפייפליין שלנו, מעמיקים בנושא של החיבור החכם בין מידע חיצוני לעולמות הבאים, שזה המסמכים והסקייג'ול וכדומה, באופן אוטומטי למודל התלת-מימדי, ויש שם אין סוף עומק שאפשר להגיע אליהם, ובאמת דרך הפיתוח של המודלים ושל המשין לרנינג, שזה באמת ילך ויהיה יותר ויותר חכם ויותר חזק, ובאמת המעבר מפרוג'קט לפרודקט, זאת אומרת, העבודות שלנו שמתחילות הרבה פעמים בפיילוטים מאוד מעניינים ומאוד גדולים, איך אנחנו לומדים מהדרישות של הלקוחות שלנו, ומכילים את הדבר הזה בתור, מבינים את הצורך שלו ומכילים אותו בתוך הפרודקט עצמו, זה גם איזשהו מעבר מאוד מעניין. התחלתם בהתחלה אמרת בתור SaaS, והיום אתם גם מתחברים ל-Revit, נכון? ול-ACC? איפה אתם עומדים פה? כן, אז יש לנו את המערכת המקוונת, יש לנו, כבר מההתחלה גם פיתחנו את הפלאגין ל-Revit, כדי לתקשר את זה, הוספנו את הפלאגין ל-ACC, כך שלמעשה הפרויקט שבבימג' הוא פרויקט שמחובר לפרויקט ב-ACC, ואז לא נדרשת שום פעולה מצד המשתמש הקצה. אנחנו מפתחים עכשיו פלאגין, אותו פלאגין לפלנט 3D וסיביל 3D, תוכנות של אוטודסק, שהן יותר פונות לעולמות את תשתיות הבנייה, שאנחנו עובדים עם פרויקטי תשתיות אנרגיה, מים, כבישים, אז באמת מדברים כל עולם יש לו את התוכנה שלו, ועדיין הצורך לחבר... איך אתם יודעים, אבל לאיזה תוכנה, כאילו מה התוכנה השכיחה ביותר בתחום שלכם? כי יש המון תוכנות לאוטודסק, יש גם המון תתי תוכנות שמשתמשים בהם, כל תוכנה אמורה להתפקס במשהו אחד, בדרך כלל אין מוצר שעושה את הכל מהכל, יש לכל אחד את היתרונות והחסרונות, אבל איך ידעתם באמת שזה התוספים? כי בארץ זה פחות, לפחות ממה שאני מכיר, פחות מכירים, יותר מכירים Revit וכו'. נכון, אז בארץ הרביט שולטת, הסיביל גם, כן? הפלנט 3D פחות, אבל היא מאוד חזקה, גילינו שהיא מאוד חזקה לעולמות תשתית תהליכית. ואיך ראינו את זה? במיוחד סביב העבודה המשותפת עם מקורות, שהיא משקיע אסטרטגי שלנו, ושם נדרשנו לעשות חקר שוק תוכנות. ואז דיברנו עם אולי 10 חברות מובילות הנדסה בארץ שמתכננות עבור מקורות, ועשינו סקר ממש מולם, איזה כלים אתם עובדים, מה אתם, באיזה פונקציות אתם משתמשים בכל כלי, איך בתוך פרויקט אחד אתם עובדים גם בסיביל, גם בפלנט, גם ברביט, ואיך המידע מסונכרן, ואיך למעשה מה הדברים השונים ומה הדברים הסיים, ומתוך זה יצרנו למקורות את מה שאנחנו קוראים הספרייה הארגונית, למעשה שהיא בנויה על הידע ההנדסי של רב השנים והמומחיות של מקורות, בהתייחס לתוכנות העבודה של המתכננים עצמם. שמענו והבנו פחות או יותר מה אתם עושים, עכשיו נקבל טעימה עם איזשהו סרטון שאת מציגה לנו. בימג' מאפשרת למשתמש קצה, לחבר את כל המסמכולוגיה, ה-PDFים, האקסלים, התמונות, לתוך מערכת דיגיטלית. המערכת הופכת את המידע הטקסטואלי למידע דיגיטלי. זאת אומרת, אנחנו שומרים על אותו סדר של סקשנים, סאב-סקשנים וכדומה, את כל המבניות ההיררכית של המידע, רק מעבירים את זה למידע קרי דיגיטלית. ופה אתם רואים שעל ידי דרג אנד דרופ אנחנו כבר מקבלים 3 מסמכים. בפרויקט אחד יכול להיות, אנחנו מגיעים למאות מסמכים, שכל מסמך יכול להיות 200, 300, 400 עמודים. שלב הראשון, אנחנו מפעילים בינה מלאכותית על המסמך עצמו,
ומוציאים מתוך המסמך עצמו את התוכן החשוב, הנקודות המהותיות שכתובות עליו ועל ההקשרים ביניהם. זאת אומרת, אם מדובר על ולב, לדוגמה, אז באיזה הקשר? מדובר על סטנדרט, מדובר על חומר, מדובר על חיבוריות מסוימת, על אימפלמנטציה און-סייט, ואז למעשה זה עושה אוטומציה לחיפוש בתוך המסמך עצמו, ומאשירים את המידע גם במידע נוסף. זאת אומרת, אותו ולב, לאיזה סעיף במאסטר פורמט או יוניקלאס הוא שייך, מי אחראי עליו לקנות אותו וכדומה, באיזה שלב הוא צריך להיכנס לפועל. זה דבר אחד, כאילו שאנחנו עושים על המסמכים עצמם. ה-competitive advantage של B-Match, ומשם השם B-Match, זה החיבור של המידע הזה כ-databases בתוך עולמות הפרויקט עצמו, ופה מה שאתם רואים זה דף פרויקט, שמצד אחד נמצא הדוקיומנט שהפך דיגיטלי, מצד שני אתם רואים את המודל BIM, ובלחיצה על מודל ה-BIM אנחנו מאשירים את האלמנט עצמו במידע נוסף, המיקום שלו, החומר שלו, הטייפ הספציפי, ומוציאים מתוך מאות עמודים רק את הסעיפים הרלוונטיים של מה שצריך לעשות. וראיתם את זה מקודם בתלת מימד, רואים את זה גם בצורת טבלאית של כתב כמויות, וגם פה יש ההשערה של המידע עצמו. כלומר, אם יש דרישות, אילוצים ודברים כאלה שרשומים באיזשהו מסמך, אז לוקחים את כל המידע מכל המסמכים, ובסוף בלחיצת קליק על אלמנט, מקבלים את המידע, או לחילופין, מבט כללי על כל בדיוק. כל מה שקבור בתוך המסמך, זה מה שמעניין אותנו, ואנחנו מגשרים על פערי ה-Lost in Translation, מה שנקרא, המינוחים הלא זהים וכדומה. מה שראינו מקודם זה היה ב-SAS Application, ופה אנחנו רואים את זה בתוך ה-plug-in ל-Revit, וכנ"ל יהיה גם ל-Plant 3D ו-Civil 3D, שזה בפיתוח עכשיו. גם כאן אותו שימוש, לוחצים על אובייקט, מקבלים את הדרישות הספציפיות. אתם עובדים גם עם לקוחות ישראלים, נכון? המסמכים בעברית זה משהו שאתם עובדים איתו? כן. נראה לי בעיה בפני עצמה. התחלנו כמובן באנגלית, והייתה לנו די מהר דרישה לאפשר את זה גם בעברית, וזה משהו שאנחנו, כבר המודלים מפותחים, יודעים אנחנו יודעים לעבוד עם זה, וכן. חלי. הראת לנו איזושהי מהפכה שאת יוצרת בתחום. גישור על מידע, גישור על פערי שפה, גם אפילו על, איך זה נקרא? סלנג. כל שפה יש את הסלנג שלה. תגיד ניקוד, כסי, אני לא יודע איזה כיוון אתה רוצה. לכל שפה יש את הסלנג שלה. נכון. זאת אומרת, משרדים שונים, גם כשהם מדברים את אותו שפה, יש להם את המינוחים שלהם. אז זו מעין מהפכה קטנה שאת עושה. איזה עוד מהפכות את חושבת שיהיו בעולם שלנו? אני בטוחה, יש, העולם שלנו, של הסקטור של תשתיות הבנייה והבנייה, הוא סקטור עצום. בגלל זה מאוד קשה להתמקד בפתרון שהוא נקודתי. אז האפשרויות באמת הן כל כך גדולות, גם בתכנון, גם בביצוע, גם עם בשפה ובקול באמת האפשרויות הן עצומות, אבל אני חושבת שהבסיס זה ניהול המידע והמסה של המידע והטרנספורמציה של המידע. אוקיי? זאת אומרת, היכולת של, וההנגשה שלו, אני מאמינה, בעולמות התלת מימד. עד לכאן אני רואה, ייתכן שיש דברים נוספים. החיבור של המידעים השונים בדרכים השונות, לתוך עולמות התלת מימד, אני מאמינה שזה הדבר שבאמת יכול לעשות שינוי מהותי. האם אתם מחפשים לצורך העניין עכשיו, בשלב הנוכחי, עוד דיזיין פרטנר להמשיך לפתח את המוצר, או שאתם מחפשים כבר לקוחות ראשונים? איפה אתם מבחינת, אם מישהו עכשיו רוצה, איך התמחור עובד פר פרויקט, כאילו פר... אז אנחנו מחפשים, זה לא לגמרי סותר אחת השנית מה שאמרת, אנחנו מחפשים לקוחות, כי יש לנו כבר מוצר שעובד ומוכח, אז לקוחות שבאמת מבינים את מה שאנחנו עושים, ומוכנים ללכת איפשהו גם יד ביד. זאת אומרת שזה באמת פרויקט
שייכנס לארגון ויעשה את השינוי מבפנים. זה לא יהיה משתמש אחד, זה באמת ניהול מידע בצורה אחרת וחכמה. אז חד משמעית, אנחנו מחפשים לקוחות, design partners כמובן, אני חושבת שבעיקר בארצות הברית, כי זה עוזר מאוד גם להבין את התהליכים המקומיים, זה גם פותח דלתות. אני מאוד מאמינה, זה הוכיח את עצמו במקרה שלנו, ובכלל אני חושבת עם design partners. עכשיו חברה שרוצה להתחיל לעבוד איתכם, מה האינפוט שהיא צריכה להביא לשולחן בשביל להתחיל לעבוד? באיזה שלב הפרויקט צריך להיות? אז ככה, חברה שרוצה להתחיל לעבוד איתנו, צריכה להכניס או להביא למערכת שני אינפוטים. אחד, זה באמת את הרמת המסמכים שנדרשים להתייחס אליהם במהלך הפרויקט. זה יכול להיות ה-scope of work והמפרט, לוז אפשרי וכדומה. ואת המודל התכנוני בבים. המודל עצמו יכול להיות ברמת פיתוח מאוד מאוד בסיסית, עם level of detailing מאוד מאוד נמוך. זאת אומרת, בשלב התחלתי מאוד, והמערכת יודעת לזהות, לעשות קלסיפיקציה ולהשאיר את המידע בצורה אוטומטית ולעשות את המאצ'ינג. Having said that, אפשר להשתמש גם במערכת עוד לפני שיש מודל תלת-מימדי, ולהשתמש רק בניתוח המידע והאנליטיקות על המסמכים עצמם. זאת אומרת, אפשר לשאול את המסמך שאלות, אפשר לחלק אותו למשימות עבודה, אפשר להוציא ממנו ממש הרבה מאוד מידע שמבוסס על המידע ההנדסי ולא מידע כללי שמפעילים מודלים על מסמכים עצמם. איזה סוגי פרויקטים אתם יותר מכוונים אליהם? מגורים, בניינים, תשתיות, איזה גודל? הגודל הוא קובע במקרה הזה, כי ככל שהפרויקט הוא יותר מורכב, עמוס במידע מהרבה גורמים, ההבנה של ה-value היא הרבה יותר מהירה. זאת אומרת, הלקוחות שלנו מבינים, במקום שהם ישלחו את זה, או לא במקום, כעזר לאנשים שעובדים על חיבור של המידעים, וזה יכול לקחת חודש, חודשיים, וכדומה, זה יכול לקחת להם יום, יומיים, 3, והם מקבלים את התוצאות שמשם אפשר להמשיך הלאה. סוגי הפרויקטים, אנחנו מתמקדים בעולמות תשתיות הבנייה, שזה עולמות האנרגיה, מים ותחבורה. יש לנו פרויקטים בשלושת הוורטיקלים האלה, פרויקטים מאוד מאוד מורכבים, פרויקטי אנרגיה גיאותרמית, גז טבעי וכדומה. תשתיות מים, כל סוגי המפעלים והמתקנים, תחבורה, זה יכול להיות כבישים, גשרים, מטרו וכדומה. יחד עם זאת, יש לנו גם ניסיון בפרויקטים שהם פרויקטי בנייה, שהם מאוד ספציפיים. זאת אומרת, לדוגמה, היה לנו פרויקט בארצות הברית, בית חולים, זה מבנה שהוא אומנם מבנה הנדסה אזרחית, אדריכלות וכדומה, אבל יש בו הרבה MEP, הרבה מידע מאוד מאוד ספציפי, ולכן זה היה מאוד... מה זה MEP למי שלא יודע? מקניקל, אלקטריקל, תודה. כל המערכות בגדול. חשמל, אינסטלציה, מיזוג אוויר. כן, ובית חולים זה באמת... ההתמקדות מאוד מעניינת ומאוד ייחודית. המון מערכות שמאפיינות ספציפית את הבית חולים הזה, אז התלבשתם על המידע הספציפי הזה. בדיוק. גם התקינה בבתי חולים היא הרבה יותר מחמירה, זאת אומרת, הערך של המידע ההנדסי שאתם מספקים הוא חשוב שבעתיים. נכון. אנחנו רואים את זה גם כן במבנה ציבור. התחלנו לדבר באמת בארץ ספציפית עם יזמים של פרויקטי ציבור, מבני ציבור מאוד גדולים, אם זה בתי ספר וכדומה, אוניברסיטאות. גם שם עולם התוכן הוא ייחודי, עם תקינה ודרישות ספציפיות שמשתנות, וגם פה מתחילים לעבוד בבים, אז החיבור של המידע בהחלט מביא ערך גבוה. אני אגיד שאם יש חברות בנייה או יזמים שזה נשמע להם רלוונטי, המוצר, הסוג בעיה, מרגישים שזה בעיה שכואבת, כמובן מוזמנים לפנות לחלי ולהמשיך משם את השיחה.
חלי, תודה רבה. היה סופר מעניין. תודה, שמחתי. היה מאוד מעניין, חלי, תודה רבה שבאת. תודה רבה, ספיר. תודה רבה לשני רכטמן, עורכת הוידאו שלנו. תודה רבה לפאנקי בוטס על האנדר המוזיקלי. ולכם המאזינים והצופים, אם התוכן מעניין אתכם, אתם מוזמנים להמשיך לעקוב אחרינו בפלטפורמת הצפייה וההאזנה השונות. נתראה בפרקים הבאים. להתראות.